הכי צפוני בליגת העל שלנו, לאצטדיון של קריית שמונה, מחזור 11, קריית שמונה מארחת את בני יהודה, וכאן המשחק איטי עוד יותר, שקוף עוד יותר, אולי עכשיו זה מתעורר, איסמעיל ריאן יכול להפציץ, איסמעיל ריאן משתחרר ומפציץ! 1-0 לקריית שמונה, איסמעיל ריאן עם השער הראשון שלו בקריית שמונה, דקה 71, 1-0 לאיש הזה שעל החולצה שלו כתוב קריית שמונה, אהבת חיי. אז הנה, הנה הוא נקבל אהבה בחזרה. דובב גבאי מקבל בחזרה מבלסקיס, בועט עכשיו בלסקיס, ואיתמר ניצן במיקום מצוין מונע את הכיבוש. כדור טוב של אסלבן, זה יכול להיות 2-0 ולסגור את סיפור המשחק. וייסמן סוגר, חותם, נועל, קריית שמונה מנצחת את המשחק הזה 2-0 לזכותה. איזה יופי של כדור שאסלבן שולח, קריית שמונה עם 2-0. זה הולך להיות ברגל ימין אל פינת השער פנימה, 2-1. מישהו אמר שיהיו כאן שלושה שערים במשחק הזה. איתמר ניצן לא רואה את הכדור, הוא רואה אותו רק כשהוא כבר בתוך השער. כדור מסובב, כדור חכם של ולסקיס. יש לה רק עוד חצי דקה עד ה-90 ותוספת הזמן של זיו אדלר שתהיה משהו כמו 3 דקות. מאור קנדיל רואה את הכרטיס האדום. קריית שמונה עם ניצחון 2-1.